נקראתה בדרככם הזכות והחובה להימנות עם מגיני הארץ הזו, להמשיך שרשרת ארוכה של דורות רבים שקדמו לכם, שאהבת העם, אהבת המדינה ואהבת המעשה הייתה ועודנה מנת חלקם, ועכשיו תורנו, עכשיו תורכם. חניכים וחניכות יקרים, מכובדיי כולם. לוחמי משמר הגבול פועלים יום וליל בכל גזרות, נמצאים בנקודות הרגשות, נלחמים בטרור, מגינים על המקומות הקדושים בה, שומרים על הסדר הציבורי והדו-קיום בין אזרחיה. טקס זה מהווה אבן דרך ראשונית בדרככם להפוך ללוחמות לוחמים במשמר הגבול.